בלה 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 בלה, זה כיף. בוא נחכה. אם אני חופרת לכם, אז תעבירו את זה. אוקיי, עוד סודות בפרזו. אוקיי, ברבי אצלי עברה דירה. לדירה הזאת לדירה הכי קטנה כזאת. הייתה צריכה המון עזרה, אבל זה הדירה. היא ואחותה והבת שלה. הם פשוט אותו דבר, כולם הלכו לישון. טוב, לכו לישון, לך לישון אותה. תינוקות צריך להרדים אותם, סקנים. את לכת לישון. הם הזמינו להם אוכל. רגע, מה? מה קרה? למה זה לא זז? אבל, מה קרה לך? שקדם. אמא, לא, אני רואה בפסוק, מה זה מפחיד וקורע. טוב, אז ביי. מה זה? מה זה? טרום. אז כל מי שרוצה שאני אכתוב את השם שלו, אז שיגיד לי באיזה צבע ובאיזה שם. למשל קוראים לך מאי. לעשות לב. סתם. נמחוק. נמחוק, איך מוחקים רגע ככה. מי שרוצה שאני אכתוב את השם. אז שיכתוב לי בתגובות ככה. למשל קוראים לך נועה. אז מי שרוצה שיכתוב לי בתגובות של סודות בזו. טאדאם!